שלום לכולם, ברוכים הבאים להצגה אכזר מכל מלך, מאת ניסים אלוני. שמי קרישה, אני הבמאית של ההצגה. אני מדברת עליכם מאחורה פה, כי פשוט זה רחוק שם הבמה. אז קודם כל אני מאוד מבקשת לכבות את הפלאפונים. זה מאוד מוציא מהריכוז את השחקנים. אני אגיד שככה שתי מילים על ההצגה. אנחנו בעצם טסים עכשיו כולנו במנהרת זמן 3,000 שנה אחורה לתקופת פיצול של ממלכת ישראל ויהודה. אתם בטח כולכם זוכרים שהיה מלך שלמה, מלך גדול וחזק. איש אחד העז בתקופה ההיא למרוד נגד שלמה. קראו לאיש ירובעם בן נבט. אנחנו יודעים עליו מאוד מעט מהתנ"ך. אנחנו רק יודעים שהוא מרד וברח מצרימה. כששלמה נפטר, מי שיורש אותו זה בן שלו רחבעם, ואז ירובעם בן נבט מחליט לחזור מהמצרים, ואז הוא בעצם זה שמוביל את המרד של 10 השבטים. ונוצרות שתי ממלכות, ממלכת יהודה וממלכת ישראל. אתם הולכים להיות עדים ל-24 שעות מלאי מתח. ההצגה היא שעה ורבע, אל תדאגו, ההצגה היא לא 24 שעות, אבל היא מספרת על 24 שעות מלאי מתח, בהם נפגשים בשכם, לפני הכתרה של רחבעם, ירובעם ורחבעם, ובעצם אנחנו עדים לאיך ניסים אלוני דמיין מה בדיוק קרה שם ואיך בעצם הוא עבר השלטון מידי רחבעם לידי ירובעם. הצגה, החלטנו לביים אותה כי יש בה אין ספור מסרים אקטואליים, כאילו אין חדש תחת השמש. לא השתנה שום דבר כמעט 3,000 שנה, אבל את זה אני כבר אתן לכם לשפוט בעצמכם. אז צפייה מהנה, אנא תכבו פלאפונים, אנחנו נתחיל. של סבל, 40 שנה של אובדן, ובכל שנה נוספה עוד טיפה של רע על הכוס. האם תשפך? תשפך! איש לא עליך ישראל, איש לא עליך ישראל. מה חלק לנו בדוד? מה נחלה בבית ישי? איש לא עליך ישראל. מה חלק לנו בדוד? מה נחלה בבית ישי? איש לא עליך ישראל. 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 איש לא עליך.
השחר עולה. שכם רועדת מצנעת הבוקר, אך מחר עם שחר. תן שלום המלך. בונים במה למלך. יהודה שמו לו כתר בעירו ירושלים, אך לשכם הגיע שער ישראל להמליך אותו. הם הגיעו מהגבעות, מהשדות, מהערים, עלו לשכם עובדי אדמה, וסוחרים ונגרים. עם כבד מאוד, ואין לו כוח עוד לשאת את הסבל. והגברים כועסים בגופים פניצים. תן שלום המלך. תן שמחה. אביו העמיס עלינו עול כבד מאוד. 2 בנים היו לי, גבוהים, חזקים כמו ארזי הלבנון. להימחץ תחת ארמונות בת פרעה. 2 נותרו לי. בחר רחבעם המלך, נשתחווה לו, נישא מנחה, היקל מעלינו את המיסים. תן שלום המלך. אם לא יקל עלינו מן המיסים, אם לא יתיר את אסורנו, אם לא ישוב לאחור מפשעי אביו, שלום איתכם בנות אפרים, יום גדול היום בקרב ישראל. יום גדול מחר, כי יכתירו את רחבעם, המלך החדש של ישראל. יום גדול היום אישה שיכורה. ירובעם בן נבט בביתו בשכם. בהר אפרים לחוצים הרימו ראש. אם ירצה השם מחר, מלך חדש בישראל. ירובעם בן נבט? ירובעם בן נבט. אפרתי מצרדה. שם אמו צרועה, אישה אלמנה, כי בעלה נשלח לארזי הלבנון לכרות עצים למלך שלמה. ושלמה ראה את הנער ומינה בו קצין על פני העם. וירובעם לא היה בעתים בירושלים. יצא לסוח בשדה. פגש אותו בדרך אחיה השילוני, נביא האלוהים. וירובעם מתכסה בשמלה חדשה. לבדם בשדה? בשדה מצא אותו אחיה. בשדה מצאו בשתי ידיו, קרע את בגדיו ואמר לו, בחרתי בך ירובעם, להיות קצין על פני העם. כך תקרא ממלכה מיד עריץ. ואז יצא בת קול בכל הארץ. הרים ירובעם בן נבט יד לשלמה. וכל דם בני אפרים נשפך על כל הארץ. תפארת שכם הפכה לבוז. לי היו 2 בנים. ברחו, עבדים לארמונות בת פרעה. וירובעם? ברח אל פרעה שישק. 10 שנים חלפו. וירובעם חזר עתה מארץ מצרים. תן שלום המלך. תן חיה. צרועה? כמו נתח מן הלילה פוסעת אלינו. מדרך אלון מעוננים. ליליות מסתובבות בדרך אלון מעוננים בלילה. מכשפה. מכשפה לא תחיה! צרועה? גבר אמיץ יראה את הלילה. מבורך הלילה, בנות אפרים. את בני ירובעם החזיר אלינו. כולנו נעשה בחושך מעשינו, כי בחושך נזרע אור השחר. שלום לירובעם. מלחמה לנו. המתים באופל קוראים לו. מלחמה. החיים אוחזים את אגרופם. מלחמה. אין שלום לירובעם. אין שלום לירובעם. אין שלום המלך. אין שלום המלך. תן תקווה, תן חיים. ריח לחם נאפה, מנעוריי כבאתי לעופים, ליד פתחם יש ריח של חיים. סוף סוף. היה בלילה יונתן. אנשיי נכבאו בכל השבילים המוליכים לשכם. צבא המלך לא נראה, אך זה עתה התיירץ, אשר נתן לרחבעם מכתב מסד צבאו בירושלים. עוד מעט יבוא שמעי, ואז מפיו נדע אם רחבעם יביא צבא או לא. יותר מדי אתה בוטח בשמי, ואין אני יודע עוד אם איתנו או עם המלך. אם גם הפרעתיו. איך ידע המלך כי אחיה השילוני יסיר ידו ממך? הס! שמור את ראשונך! אמי למעלה. טוב, כי תספר לה כי נביא בגד. אל חרד פן לאוזניה יגיעו דברים מפה אחר. אל תירא, אחי השילוני יסיר את ידו ממני, אך לא ייתן ידו לרחבעם. אתה מביא בי כאדם לחפש.
10 שנים לא ראיתי את פניך. זקנתי מעט, יש קמטים בפניי. קולך אחר. רחוק מאוד וזר. ממך יש מלחמה כבדה. לך, יונתן, לך! רוצה אנשיך אל העם. החזק אותם בשתי ידיים אמיצות, שלא יפרוץ אחד מהם בטרם ונתן מחרות. למד אותם לשתוק. כל הדממה הבאה מחריד נמחים רבים. לך, יונתן, לך. דבריך ירובעם. העיר יפה, אמי. יפה כמו אישה חולצת עצמות בבוקר. מה לך יופי העיר? ולא שמעת כל אלמות המרכבות? במה בונים לרחבעם? ומה רצית? שיחתירו את איש במיטתו? יותר מדי חוכמה למדת במצרים, אבל לא החכמת. לא עת לשיר שירים עם שחר בנבט. ודם אביך עוד זועק מארץ לבנון. ודם אביך עוד זועק מארץ לבנון. אל תטריחי, תביא מארץ הביתים. לא חזרתי לי. חטאתי בני. חטאתי שלא יצקתי בלבך יותר שנאה! אין בי שנאה, אמי, אין. המונות פרעה גנבו את לבבך. ראיתי כישונך חזרת בשובך ממצרים. 3 ימים חלפו מאז שחזרתי ולא ראיתי שאת צוחקת. נקום נקמת אביך, אשר גבר חק בארץ לבנון, בארץ אלוהים זרים. נקום נקמת אביך, אשר גבר חק בארץ לבנון, בארץ אלוהים זרים. נקום נקמת העם הזה, שכבר אינו זועק כי אין בו כוח. נקום נקמת העם הזה שכבר אינו צועק כי אין בו כוח. אז אצחק. ואם אפול? איך תיפול? איך תיפול על הכיסא יושב המלך השיכור הזה? כחבר עוללים ירדו לשכם, לשכם, לא הערי. לחוג את ליל הכלולות שאין לו שחר. צא ושמע קולות רבים. גברים וגם נשים, קולות השיכורים. קולות המלך והמלכה. ראית אותה. לא שכחת אותה. לך ואספר לך כל איש על המלכה שלך. בזמן שהייתה איתך במיטתה, היו עיניה נשואות לכס המלכות. די! פרוצה! רשת בידי כמו בגדרה, אמי! פרוצה היא. אומרים שעל מיטת המלכות שלה חרוט ברוך הבא. רוכשת. 10 שנים ישבתי במצרים. אני ישבתי פה לבד, טובה קוראים כעכביש. איש לא היה עימי. רק אלוהים אשר לימדני לחכות באורך רוח, ומילא את ליבי שנאה! פרוצאי! ירובעם, אני אסיר ממך את כל הרוע שדבק בך במצרים. כל הרוע אני אשיא דבק בך, בכל הרוע אני אשיא דבק בך, בכל הרוע אני אשיא דבק בך, בכל הרוע אני אשיא, בכל הרוע. ניצחת את המלך, ירובעם. ככה ידברו הגברים בישראל. ראשי עוד סחרחר עליי מכל היין ששתינו אמש. הלכתי אחרי המלך בכל מקום אשר הלך. אביך ייסר אותם בשוטים, ו40 שנה מלך בארץ ישראל לחשתי באוזנו. אתה תייסר אותם בעקרבים. אל תיכנע לאספסוף הזה, כי תמיד נכנע העם ליד הקשה. והזקנים נתנו עצה אחרת. הזקנים אמרו לו, היה היום עבד ומחר תהיה מלך. הוא צחק. למי? לעם? לאספסוף הזה ברחוב? אבי ייסר אותם בשוטים ואני אייסר אותם בעקרבים. אז ידעתי כי ניצחת. בצבא? אמרתי לו, למה לך להביא צבא? הרי זהו כל רצונו של ירובעם. והוא הביט בי. הוא הביט בי עד כי חשתי כי בוחנו את ליבי. דימיתי כי עוד רגע הוא עומד לכרות את ראשי. ומה הוא אמר? מבן יקרת לי שמעי. אלוהים הכביד את לבבו כלב פרעה. זה אות מאלוהים. האיש הזה בישר כעת כי מלחמה תיפול בארץ ישראל. הלא לא אלו הדברים אשר אתה ביקשת להגיד? אלו שלי, אלו!
היום ברחובות. המון גברים זועם, על לשונם קללות, בכיס בגדיהם חוד מתכת רצחנית מיכל בואי הביתה. חיפשתי בכל השערים ולא מוצאת את אהובי. חיפשתי בכל השווקים ולא מוצאת את אבני. לאן לי ללכת? לשבת בחשיכה ולראות מאימה? ותגיע השעה ואני לבד? בואי מי לביתי. לא. ילדתי את כל כלותיי. בואי גם את שארה, כי גברים בביתנו בונים במה למלך. לא טוב להיות אשת עבד המלך ביום הזה. ומה יכולנו להגיד כשבאו והכריזו? המלך משלם נאות, ובסיר אין בשר, וכד השמן חלול. בואו אמרתי, כי רק נשים אנחנו, ואין לנו עוז וכוח להתנגד, ואיש מהם לא יחשיב את דעתנו. קדימה. בואו, כי שני בנים כבר איבדתי למלך שלמה, והשניים האחרים הלכו לבנות במות לבנו השיכור. הפצרתי, התחננתי כי יסרבו. אכן בשר בסיר אומר לי בועז, ואין שמן בכד אומר לי יוסף, ומי שם בראשם את השיר המתנגן אין ואין ואין. את פתיה, כלתי השנייה פתיה ממך. פתיה, את שאלה אם את חושבת ששמן ובשר טובים יותר מבעל חי. מה יכולתי להגיד? מה שאת אומרת תמיד. לכי לאחותך מיכל, מבקשים ממנה מעט גבינה ולחם. פחדתי. החיילים היו רבים והם הסתכלו עליי בעיניים נוצצות. טוב, הביתה, שניכן, כי לא חסר עיניים נוצצות בפשוטי העם. קדימה. לא אלך ולא אסתתר. אשב כאן למרגלות בית ירובעם ואחכה עד שישיב יונתן. בליל הכלולות הבטיח כי יגן מפני כל צרה. איה יונתן! איה בעלי! טיפשה! מיכל! גברים מתפתים אחר המלחמה, וצדק זה כמו איש בלילה שפוגש בלילית. עכשיו שיונתן קצין ירובעם, את המשנה, ראשון הוא החלום. והחלום שלי? רק בית ושלווה ביקשתי. אז בואי תחלמי בבית בין כותלי קירות. תראו, מי זאת שצועדת לה שם לבדה בראש זקוף? אמנם לובשת סחבות, אבל מתחת מבצבץ בגד תפור בחוט שני. ריח בשמים מהארמון, נכנסת בביטחון אל בית ירובעם. ריח ריקבון, זו מלכתנו הפרוצה. מלכה לבדה ברחוב בלי נערות? מלכה היא. כבר ראיתי אותה כאן בעבר, באירוסין שלה ושל ירובעם. כדי יין נשפכו כמים, כל העיר בעלירות. רק צרועה עומדת בפינה, נועצת מבט שחור בקלתה. אך למה לבדה? פרוצה היא! לא ככה מדברים על המלכה. אולי באה לבקש שלום ירובעם בשם אהבתם הישנה. או באה לכרות את ראשו בשל אהבתה החדשה. אומרים כי לא אוהבת, שונאת. כולם בארמון הזה שונא אדם. תן שלום המלך. מי שלום המלכה. גרש אותה! גרש אותה, ירובעם, כי אם לא תגרש אותה, אני אגרש כל מי שינסה לא נכשולה לבבך. חוכמת מצרים הוא נרפה מלכה. ירובעם, אל תזנח המרד ללכת אחרי אישה. גופה טמא, פן טהור אתה והיא, אל תיגע ירובעם! מדרכך לעמוד בפתח. הסירי יצאי, שנים רבות לא ראיתי את פנייך. ליבי עומד לפרוץ מסוג האור. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונערות לא ישטפו בה. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונערות לא ישטפוה. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונערות לא ישטפוה. מלכה, אשת רחבה מהמלך, בנים לך. קולך אחר, אך מעיניך מביטה אליי אהבתך, וגם באוזניך עוד לוחשות לי כל המילים אשר אמרת לי בדרך יריחו. לכי מאחה, לכי! חבק אותי ירובעם. מה לך כל השנים אשר חלפו? מה לך המלך? קח אותי בשתי ידיך. הכה אותי, אל תחמול, גדף אותי ואת אבי, אך ירובעם חבק אותי. לכי מאחה, אין לך מקום בבית הזה. יושביו מחכים תמיד באורך רוח. אתה לא הגדילה הגמר. אתה ידעת לחכות. אתה ישבת פתח בית יום
להביט על דרכי ירושלים? אתה צפית על הנגב לראות אם נשמע דבר הסוס? אם נשמע דבר קולך? אמת היא, עליתי על משכב המלך. נתתי לו בנים. אל תגידי. אני אומר! אתה הרמת יד במלך. אתה יצאת אל עמים רבים. אתה חלמת על חלומות גדולים אשר נשאו אותך על ענני שמיים. אך אתה לא חיכית ירבעם. ועליי ציווית כי אמות. כי בטן הכרה תהיה לי. כי גבר לא יבוא אליי. עליתי על משכב המלך. אחרי ביוטים ארוך. היו כל השנים אשר חלפו. ליל ביודעין מלא שמחה אומרים בעם. ובאור שזורע את כל מיתות המלך, מה שם לזה נתנו בישראל? אני לא ידעתי שלזנות יש שם חדש. רגליי אינן פוסעות אל המתים במחשכי הלילה. אחי נפשי, אם לא היא אשר שלחה לשון בתענוג זקנות בלות מעובש. אהבתי לך שלמה. שתימך! אם יש אדם אשר יכול לחנוך את תאוות ליבו היא האישה, וכי קריה על שתי ברכייך לפניה, כי מגזע ענקים היא, מגזע אשר לא תוכלי להבין. אתה שונא אותה כמוני. בין המתים היא הולכת ולא בין החיים. היא מרחיקה אותך מאנשים, מכל שמחה, מאהבה. אתה שונא אותה כי מתאמץ שנאת את ההולכים בחושך, את הנושאים עיניים לשמיים. אתה יודע, בתוך ליבה יש שיגעון. וכבר יש שיגעון בתוך ליבך? למה לא חיכית כדרך אחרות? שכחת אותי, ככתר מאוחד לי כחמוקייך. לא שכחתי. מה אומר לך? ואתה לא תרצה לשמוע. אצעק כי אהבתי אותך. אלחש, אני אוהבת אותך, ירבעם. אתה לא שומע? ולמך, אין בך אשם, בני אדם אנחנו. הולכים אחרי תאוות ליבנו. שובי לאישך, אלוהים אשר לקחו ממך את אהבתי נתנו לך אהבת בנים. שובי לחצר המלך, שם מקומך. מה לי מלכות? מה לי בנים? ולא אתה האיש אשר נתן לי זרע. בואי מי, ותמלד לארץ רחוקה, בנה אבות לאלוהים טובים, אלי אהבה, כשמן נקמות, אין לך זר מאוד. אין לך זר, על כן לא יוכל הגבר להימלט ממנו. אני יודעת, ומחר בעת יכתירו את רחבעם, לא ברכה תצא מפיך. פקחתי עין על הממלכה, רק זבל ותלאות בה, מבית אלך זר בעם זוהם, ומבחוץ מצרים ואשורים. בואי ונמלט! מי זה שם בפיה את החרפה הזאת? מי זה האיש שרוצה להתמלט מישראל? איך לא יבוש המלך לשלוח גם את אשתו לתזנונים? שובי בוצה! שובי! המלך מחכה לך בפתח חדריו, מחכה לראות אם האשתורת הצליחה במלאכתה. דבר, אל תעמוד כמצבה, כמר אהבתי. דבר אליי, רק שתלכוני, מחר על הבמה, אני אביא לך את ראשו של מלך ישראל, את ראשו של רחבעם. מי אמר לך? כי ביקשתי להביא את ראשו. מלכת ישראל. אני שונאת אותך, צנועה, לולא ירבעם. חי נפשי, אם לא תליתי את ראשך בשער החמה! הבוקר כבר מאיר, כסית פנים בצעיף. היום אנשים מרבים להתבונן. אל תשלח אותי, ירבעם. לכל מקום אשר תלך, יהיה עמך, כי לא מתה בתינו. ירבעם. היא מתה. שמחי זקנה, את ליבי שברת. אתה אוהב את האישה הזאת. אני חשבתי ששכחת אותה. לא שכחתי. אני אוהבת אישה באהבה שאין לה פרי. ירבעם בן נבט. אתה לי בקולך עמי. צא וספר לכל האנשים מדוע זה שבת ממצרים. אמי, הקשיבי! בנך מדבר אלייך, ליבי חצוי לשניים. ימיני תופס בחנית, שמאלי עוצר. אני מוכן להתפלש באפר רגלייך ולשים את שתי ידיי על גרונך ולחנוק אותו לבעלי זעקות. אתה ירא אותי! אתה ירא אותי. אתה לא תחנוק אותי. אתה יודע שקולי הוא קול המרד, ובלעדיי אין מרד. ובמותי
אתה יודע, כי תדום הצעקה באפרים. לא אותך אני אראה, אותי! המרד מוכן, כל איש יודע את דרכו. אבל לקחת את העם הזה, גברים נושמים, חיים וצוחקים. ולהקריב אותם, ולעקור אותם. על המזבח, קורבן עליה לאל הצדק, באגדות. ליד השער יספרו בעם על דבר המרד, על ירובעם, אשר גאל בישראל מעול המלך. באגדות, בין קירות בתים הכפישו את שמי האימהות אשר בניהם נפלו במלחמה, והאנשים אשר בניהם גויסו. העם הולך למלחמה בחפץ לב ובשמחה, כי זוהי מלחמתו, כי זוהי דרך המרד. לא, אמי, זו דרכך. פרעה ששק היה קצין על צבא בארץ מצרים, והוא מרד באדוניו. דם רב נשפך ועד היום בכיכרות בירת מצרים. מתגודדים רבים ומניפים סכין אל בית המלך. מה לפרעה ולישראל? מה לשכיר החרב הזה ולמביא האלוהים? לא כגוי הארצות אנחנו, עם לבדד ישכון אנחנו. אם ימותו בני ישראל, לא צחנת עליהם מהם? לא אחד הפחד בדמשק שכם ואשור? לא אחד המוות? לא, כי חוק אחר בישראל. כי אלוהים הניף את נס המרד באפרים. אלוהים הניף את נס המרד באפרים. כי יחיה השילוני קידש אותך למלך על העם. יחיה השילוני קידש אותך למלך על העם. האם תוכתר בני? מה נאה בני? מלך ישראל. נזיר לאלוהים. הם זה שגעון! רוח מי! אין בי כוח לשקר להם, אין בי כוח לשלח אותם למלחמה, אין בי כוח להגיד להם היום אתם נופלים למען החלומות הטובים. אני הולך לרחבעם. לך אל המלך ירבעם. העם נתן בך אמון, אבל עכשיו אני רואה כשגים. אני רואה מול עיניים את כל האלפים אשר עומדים בכיכרות. למענם אני מוכן לסחול על גיחוני לרחבעם. הם רוצים כי תשלוף את חרבך, לא שתזחל על הגחון. למה ציווית עליי להכביד את לב המלך? למה שלחת את יונתן לחזק את לב העם? למה הזעקת הנה את אלפי אפרים הנכבדה והאלופה? למה? הרי גם בלעדי כל זה יכולת לשכב עם המלכה. הצרוח! הרוג אותי! קח גם אותי! אני לא שונה ממנו! הרחקת לכת ירבעם. תשתי מים, תירגעי, הכרת את המסכן, חברו של בועז, נגר מבית אל, יהודה היה שמו, הוא הותיר אישה ו4 יתומים, והייתי יכול לקחו אותו כמו שק, לקצוע את הגולגולת על המדרכה, אחרת הוא קראתי, תהיה השיבו לי, דינו של רחבעם, עבד רחבעם, דינו כדין מלך, שלולית אדם הגיעה עד לסולאי. ובועז, ויוסף עמו, הוא ברח עם האחרים מתחת לבמה. בועז צעק לי, רוצי, נעלי את הדלת. הם קראו לו בוגד, עבד רחבעם. הוא נגר, הוא רק בונה במה. ראיתי כי תוגבר אחרי המלך, יותר לא יפגעו באיש. ומה יהיה מחר? להתפלל לאלוהים שיציל את השניים שעוד נותרו לי. לא עבד, לא צבא, לא חוכמה, לא היגיון ישיבו את השניים שעוד נותרו לי. בואי מי שערה ותתפללי עמי על בעלך בועז. מה תעזור לי תפילה? אני הולכת להביא אותו. לרוץ בחזרה, את איבדת השתונות. עדיף לי למות שם מלהישאר פה. מה יהיה בלי בועז? מותרת לכל? שפחה לרצון כל זר?
כבר עכשיו כשאני מלקטת לבד בשדות אני רואה אותם. הם בזים לי בקול וחומדים את גופי בליבם. מה תעזור תפילה לאישה בלי איש? מאיפה נכנסו דברי הכפירה האלה לפיך? בואי עמי ותתפללי על בעלך כמו אישה ראויה. אלוהים, ממעמקים קראתי אליך אלוהי, ענני בישועתך, ענני בצדקתך, אל תבוא משפט את שפחתך כי לא אצדק לפניך כל חיי. נפשי מרה אלוהי, איך תעלל אם את בניה כאינם, שבו אליך בטרם ינקול עליהם. אלמנות השארת על ארץ רעבה, עטפוני אחי וקולי לא נשמע. מי כמוך בעלים השם, מי כמוך מלך ממית ומחיה. שמור על עמך ישראל כי בך בטחתי. הייתה! חיפשתי בכל הכיכרות, למה לבד אני? מה עשית כאן? מה לכם כאן בנות אפרים? לא יום טוב הוא זה שאישה הולכת ברחוב לבדה. אז תישאר עימי. כל רגע אני קוראת ללדת. למי נישאת, לעלי או לירבעם? אני בורא לך עתיד יפה מכל, יונתי. עתיד טוב יותר מעבדות למלך. למענך אני הופך את הקערה על פיה. כל רצוני שרק תישאר עימי. זה כאישה, את לא מבינה את דרכי העולם. הביתה שלושתכם. תנעלו את הבריח על הפתח, על הסוגרים והחלונות. אני אשלח מילה. הם יטפלו בה. לא ככה דיברת עימי כשנישאת. לחשת מתוקות באוזניי ואני קניתי שקרים. שתקי אישה! כי העולם ממהר להחליף את אורו! האם נעצור אותו כי את רוצה בי לצידך ככלב ולא בעל? עליי ללכת. כי חמאס גדול בעם ועל ירבעם להכניעו. להכניעו? בקש רחמים על עובדי הבמות. זאת העבודה שלהם, זאת לא אשמתם. ירבעם לא נותר טינה על עובדי המלכות. חמאס הוא חלקו של עם. אם יכניעו, איש לא ייפגע. לכן עליי ללכת. צאי אלוהים! צאי ירבעם, רק אתה תעצור את העם, המאיים לפרוץ ולהשמיד הכל. מה קרה, יונתן? רק זה אתה, נרצח אחד מהאנשים אשר הקימו את במת ההכתרה למלך. אז למה לא עצרת באדם אתה? העם נקהל מסביב לבמה, צועק ומחרף את העבדים. אנשיי דיברו על ליבם לחזור לביתיהם, אך איש לא רצה לשמוע. קומו להרוס את הבמה, נשמע הכל. אך הם לא זעו, כי חיילי המלך ניצבו על המשמר. הפיל אחד מהעבדים השיב גם הוא בחרפות, וחיש מהר החזיקו בו ידיים עד שהוא נבלע מתוך ההמון. בני המדרכה ניפצו את גולגולתו באבנים, עמדו סביבו וקיללו את מיתרים. אחר כך עברו על פני הבגר, ירקו עליו עד שהגם אדום נהיה על הרחוב. היי אלוהים, אם לא נדע לנהוג בעם ירבעם, ינהוג העם בנו. צא אל העם כי את קולך ישמע. אלוהים, המלך והעם חברו להירחם בי. עוד לא הגיע עת לצאת. חזור אל אנשיך, חפש אחריהם מסיתים, הבא אותם לפה!
מדוע זה המלך רב החוכמה והעצה? אני משאיר את הצבא בירושלים. ובכן, מה יגיד הוד חוכמתו לאותו שר צבא צמא למלחמה? המלך בחצר אביך כבודי היה רב מאוד, ובכל אשר פנה... שאל את פיך, אני יודע. ומה נגיד לאותו שר צבא אמיץ? אם טוב הלב המלך להביא את הצבא מירושלים, ובכן, יביא לה. ואם לא טוב? לא יביא. יש שמי! מדוע פנים חפויות? אחד העובדים המקימים את הבמה להכתרה נרצח זה עתה בידי העם. הספסוף הזה. כבר הם אוכלים איש את בשר החיים. המלך עלינו למהר ולהביא את הצבא. בן אדם, אינך רואה שזמן יקצר. לך ואל תשוב לראות את פניי, בלתי אם בידך איגרת אחיה השילוני. אחיה השילוני? המלך הרי יודע כי אחיה השילוני הסיר ידו מבית דוד. ברח בטרם אשפוך את בני מאיך. ממזר. גם אני איני יודע אם אחיה השילוני ייתן לך את ידו. הוא מתמהמה, הנביא, הוא מתמהמה. עיניו כבדות, אך גם הוא יודע שמקומו איתן. עם המושחתים, עם הנואפים. הוא יודע, נביאנו, כי אם ילך השלטון לידי ירבעם בן נבט, לא יישאר בארץ קמצוץ של שלטון בידי אנשי הקודש. ולכן מקומו לא עם האפרתים. והם יתראו פנים. עם שחר היא חמקה מבית המלך. הלכה אל המלך. לבושה כאחד מהעם. כך אוהבת היא. ובוא גירש ירבעם את אמו ואותי מן החדר. גם את אמו? לא היה איתה איש בחדר? לא. לבדם? ירפא העם אדוני, על כן טוב כי נביא צבא. ברוך הולך. כבר צהרי היום וכבר הגיע עת לקום מלך ישראל. דרך דברים לקום עם שחר. וגם דרך נשים? מי גנב את שנתך מאחר? שיירת גמלים לראות. שיירת גמלים. מנין באה? ממצרים. יצרים רבים עוברים בארץ ישראל לאחרונה. את כולם הוקיעה על החומה, אם הפריעו את מנוחתה של היפה בנשים. לא הפריעו את שנתי. החלום חלם. לא חלמתי! דבר ילך על חכם. לא מבוקשך הפעם? נזם או צלית או רק מזה? גם אני שמעתי את צלצול פעפוני השיירה העוברים בדרך למצרים. עסקיהם עוברים לתכשיטים, קסמים, חרבות משובצות לנוי, שיקוי המחדש את פני הנאומים. אולי גם את הלכת אל השיירה ולא מצאת את אשר מבקש לדבר. את מצטערי מאחר, בשובך לירושלים תמצאי הכל. חצי בשכם. צווה לך עליך לאסור מכשפה. מי הטרף היום? צרועה! צרועה? אין ירבעם? מה פשעה? כשפים! כשפים! פשע חמור מאוד. אומרים שבן בני ביתי אין אחד אשר לא טומן ידו בכשפים. כשפים? וגם את, מאחר בשובך לירושלים, נפצי את הפסל שהקמת לאשרה לפני שאחיה השילוני יקים לי קולות עד השמיים. כשפים! תאסור אותה, כן או לא! מי אני? מה אני, מאחר? אך מלך! מה פשעה? פניה יגעות, עולה רועד, הבכי עומד לחנוק את גרונה. והוא? כמנהגו? כמנהגו. שכבו. לא ראיתי. לא ראיתי. איש כלבבי עד השני. לא הפרעתי אני. ואם אבגוד? לא תבגוד בי. טועה אני אם לא הרחקתי לכת. שתי חרבות מתנופפות מעל ראשי. לו יראה אם ישמר השלטון מתחת הרגליים, לא היססתי רגע קט וקראתי את ראשך שלי. אך אלוהים הם היזהר לך מירבעם בן נבט.
המנצח טורף בזעמו. ואם ינצח ירובעם? במלחמות גוברים האנשים שליבם שלם. ירובעם זה מחצית ליבו נוהה אחרי צמחת ההמון, ומחצית ליבו אחרי קסמי הארמון. והוא אמר לך כי ייכנע לעם הזה. כך אמר. חושק אני לפגוש את ידידי מנוער. 10 שנים לא ראיתי את פניו. והלילה הוא לילנו האחרון בארץ אפרים. צווה ויעצרו את האישה הזאת, את אמו, צרועה. לא יבוא המלך. הוא יבוא? נתערב כדרך המלכים. אם יבוא, אכרות את ראשך. אם לא יבוא, אני אכרות את ראשך. כדרך המלכים. אם לא יבוא, אכרות את ראשך בזעמי. ונקרא איגרת ברכה ואת אחיה השילונים. שעה. אני יודע לחכות. צא. רוחי קצרה, באתי לדבר. דבר? מה בפיך? איפה אמא שלי? איפה אמא שלי? גיבור אפרים? שר הצבא? מרים יד במלך? איפה אמא שלי? ידעת שאבוא לכאן כמו חיית ציד הנופלת באשתו של צייד. איפה אמא שלי? על מה עוצמה בכלא? שפים. אבל ידעת, מכשפה לא תחיה? גם אתה נותן יד למעשה כשפים? לא, בענייני המלוכה. וכן דבר ברור מה רצונך. אתה אמור מה רצונך. מה באת לכאן? מה אתה עושה כאן? למה לא נשארת במצרים? שנינו נושאים עיניים לאישה ולשלטון, על כן הארץ הזו לא תוכל להכיל את שנינו. איני יראה אותך. לא בחרב אנצח אותך ולא בגדודי צבא. רק בחוכמת הציפייה. אתה מכיר את סוד הציפייה? לימדו אותי במצרים. כמה? 10 שנים? אצל הכושיות, בארמונות פרעה? בין 41 שנים אני היום, ושנים רבות אני מצפה. אחיי היו יורים אל המטרה ולא להחטיא, רוכבים על סוס מאין כמותם, יפים ואהובים. ואני נזלתי ריר מפי משוגע לכל דבר. יצור נתעב כינו אותי, שיכור ללא מרפא, את חרפת המשפחה. בחומרבים קראו לי, כולם, הנביא, הכהנים, שרי הצבא, אתה והאספסוף הזה. אך אני ראיתי את החי שוחטים איש את גרון אחיו. איש לא ירא אותי, איש לא ידע כי הערמתי. בוסס בתוחקים תחת לשולחן ציפיתי, קולט תקמתי לעת מצוא. היה כל בני המלך ירובעם. אני המלך. שוב מצרים, לא תיקח את השלטון מתוך ידך. אינני רוצה שלטון. מה אמרת? אתה שמעת. אני מכיר אותך, אפרתי. דבר כגבר. מה באת לעשות כאן? למה לא נשארת במצרים? ואל תאמר לי, באתי לחפש אחר האתונות. אכפתי את ארצי, ואין בי כוח עוד לנדוד. כי כצדל באפרים, ולאנשים כלבבי, רודפי שלום, אשר מבקשים לחיות את החיים אשר נתנו האלוהים. ולי אמרו,
כי אנשי אפרים מתגודדים בשכם. על פי חזות ליבם לא השלום שוכן בליבם. הסגרת בכפרו, אין חיטים לקצור, אין זיתים למסוק ואין גפנים לפצור. הבצור תחווה את כל האדמה ותראו אותה עירומה. כוחי לא רב בכל אלה. טוב, מי זה כי את כולך נשאת לאלוהים? ומי פקד על המסים? אלוהים? רחבעם, הארץ נמקה, ויועציך מוליכים אותך שולל. תראה, בכל מקום העם רעב, ושקוע לחיים, עטוף בסמרטוטים. מצבב פשטו על כל הארץ, כל לשת חיים הם מצוצים כמו צבא זרים. צבא זרים? אתה מנפנף חרבות את עיניי. אני זועק עליך את ענות עמך מלך ישראל. ומה מספר האלפים אשר נשלחו לכרות עצים בלבנון? 70,000 איש הרכינו ראש בפני אביך. איפה כל אלה רחבעם? מי פצפץ עורפיהם? ומה מספר האלפים אשר מתים? הרחק מארץ נוכריה. ומה לנו פיתוחי זהב בארמונות אביך? והעיניים כבויות. 7 שנים בנה אביך את בית האלוהים. 60 אמה אורכו! אך 13 שנה בנה אביך את ביתו. 100 אמה אורכו! ושקר הוא כי ביהודה וירושלים חופשיים התושבים מן המסים. עבדים אנחנו לצידון! התבואה, היין, השמן, מובאים לצידונים תמורת זהב! זהב! תן שלום המלך! תן חיים! עכשיו! קח עיניים, צא לבני עמך, צא לכפרים. תראה צעקות האנשים באדמתם, הכל זועק כי אתה המלך. לא תראה מפני הכל. על מה יראה? את מי יראה? את האספסוף הזה? רוכש כנמלים, אצרץ ולא אבן דבר, בלי חשוב מחשבה? גם לא בזיעתו אתה אוכל מלך. וכך ברא אותם אלוהים. אותו אלוהים אשר נתן גישה אחת לשני דברים, כי אין צדק. מהו צדק, ירבעם? אתה יודע את פשרו? ארץ קטנה בידינו, ירבעם, ובגופה עומדים גם האשורים וגם המצרים. אשר לא תעשה הזרוע יעשה הכסף, והוא אהוב גם בארץ אשור וגם בארץ הדרומיים. כספו של מי? הבט החוצה. והם לא הסכימו. הם לא הסכימו. לא יסכימו. ירבעם, אבי היכה אותם בשוטים, ועדיין היה בהם כוח להרים ראש. אני אייסר אותם בעקרבים, ירבעם. כי העם הזה, ככל אשר יענו אותו, כן ייטב לו. ככל אשר אלחץ אותו, כן יכבד אותי. וכן נפשי, אני אלחץ את כל עדת הכלבים הזאת. ולמען תדעתה, כי משנינו אני הוא הדובר דבר. ברח, אל תפתה אותי. לא אקטול את חייך היפים. למה? כי טוב לי כלב חי בארץ רחוקה מאריה מת בארץ ישראל. מחר עם שחר תתעלה עמך צרועה על עץ גבוה. בן אדם, לכפה אין עוול. אבל מחפה בנה יש. ברח, ברח ירבעם, ברח מצרימה, ברח אשורה, ברח ולא יראה את פניך עוד. ברח ונגאלה עמך. תישאר ותמות. המלך אכזר, אכזר מכל המלך. חידות, חידות. אני אמרתי דבר ברור מאוד, אתה נעמת לי על הצדק. מחר יפשח, אדע מפיך. מהו צדק? ומי הוא אכזר? מחר עם שחר, אני אגיד לך מהו צדק ומי הוא אכזר. מחר עם שחר. מחר עם שחר. אתה הוא שלי? צחק, צחק שלי. מחר תצחק הממלכה כולה. אם תפקוד עליי לצחוק, אצחק, אך טוב כי ידע מה לצחוק. אני רואה את הדמיר האפרתי קופץ בתוך כלאו, שואל את לבבו ואת אלוהיו איך יפקיר את אימו לחבל. אולי המלך כל חפצו של ירבעם הוא כי תתלה את האישה הזאת על החבל ואתה עושה את חפצו. בכל אשר אני פונה, אני עושה את חפצי. וחפצך? אני אראה אותך. אני אראה אותך שלי, אך גם אתה יראה אותי. בני משפחה אחת אנחנו, אשר נעשה ניקח ולא נבוש.
ואם טוב הדבר בעינינו אותו נעשה, ואם לא חוק הוא, חוק חדש יהיה. אם בשקר, אם בחרב, אם בעורמה, ואם בדרך טובה, לא נבוש. אני אמרתי בליבי כי ככה יעשו כל יצורי האלוהים. באמת, באמת, אחראית את ענייננו ירבעם. גם הוא נבל, כמוני וכמוך. אך הוא היה בכליותיו נותר מוסר. מראה הגום יהיה להכתרה מלכי. אותך יראו על הבמה ואת צרועה על החבל. חבל שמי לא. אני שונא לשפוך דמים. אך טוב לי, כי הלילה יעמיק האיש בהגיגיו על דרכי אלוהים והצדק. דרכי אלוהים זרות ומוזרות, לפעמים הן מובילות חזרה למצרים. גם נביאנו טרם מצא את דרכו אלינו. הוא לא אמר לך בפה מלא שהוא אכן יבוא. גם אם הסיר ידו מירבעם, הוא לא נתן לך אותה. הוא יבוא. גם הוא נבל, בלבוש קדוש. גם ליבו חצוי, איש האלוהים. איך אפשר להיות קדוש ולעסוק בענייני מדינה? בכסף מלא אני קונה את דבר האלוהים. מה, איפה אתה קונה את דברי הנביא? האספסוף ברחוב שומע בקולו. יהיה להם הילה מן השמיים לזנוח את המרד. ובאשר לכתרי אני, אל חשש. הנביא איש זקן מאוד. מאוד. בואך, מצב שלא היית איתנו. פנייך אדומות מדם. מפני החום. מה הקולות? הוא יצא? קרבו לעצתו על כתפיים? עוד ראשו זקוף? המלך העמון בפתח הבית מנסה לפרוט לתוך הארמון. נפשי, הבין. אתמול פיתה את האפרדים לנקום את המגיד. היום הוא זורק אותם על חרב כדי לגאול אצל אמו. נער הוא מאכל, נואם נאומי צדק. לא את צרועיים מבקשים, כי אם את ירבעם. ירבעם? עוד לא יצא? השערים סגורים, מלכי. אני לא ציוויתי עליהם. אני ציוויתי לנעול את כל השערים, לבל יצא מכאן. אם אין דברים לבל יצא, אני אחתור כאן חרב. מה עשית, מאכל? הוא לא יצא מתוך הבית הזה חי. מהר שני, צווה ויפתחו את השערים, תוציאו אותו מכאן. אמרת שני, מלכרי או פילגש? ואם פילגש, או שלחתי אל הספסוף הזה, למה לחכות עד מחר בבוקר שהתנפלו עלינו? שמי מאכל, איך יתרוכם? אורך רוח! הכל שדוף והבצורת מצצה כל עגל מים מן הארץ ומן האנשים. העם מרים ידו רחבם, ואתה שלם שלוות עברים. אתה שולח מן הבית את האיש אשר ישליך את שני מחר לרחוב, טרף לשיני הספסוף. מהר שני, הוציא אותו מכאן. עצרו החיילים בצורה. בגין כשפים עצרו אותה. זו מנת חלקה. את תאמיני לכל דבר שיפרסם דובר הארמון. מבינה אני כי מכשפה היא ומעלה בעוף. אך לא מפני זה היא נאסרה. כל משרת ושר שני עוסק בכישופים בארמונו של המלך. למלכה, פסל אשתות, עשו מזהב ניצב גאה בגבעה בירושלים. במו עיניי ראיתי את זה כשעלינו לרגל. תועבה. למה המלך לא עוצר את כל המחשבים בחצרו לפני שהוא מתחיל לתת טיפול למחשבות שבט אפרים? היא נעצרה כי אין ירבעם, לא בגין כישופים. מה לי ולחשבונות שקוראים ממני? גם אם הצדק הוא איתך, מאמינה אני כי מכשפה היא ומבינה מוות. קלעת בלשון לחרוץ דין על אחרים. עצרו את ירבעם! נכנס מרצונו על ארמון המלך. לפני דקות ספורות סגרו את השערים ונשאר בפנים. המון זועם מתכסה ודורש לשחרר אותו ואת אמו. את ירבעם בעצמו? אמרתי לך כי לא בגין כישופים היא נעצרה. ארוכה היא יד המלך. הוא עוצר בלי חשבון כל מי שמאיים עליו. אחרי הכרעה, איש לא יכניעו. ירבעם בן נבט הוא מושיע אחרון ויחיד. שבט, איך את מדברת? בעלך פונה במות למלך, את רוצה כי יאסרו גם אותו? את הולכת וצועקת ברחובות, כל מה שצריך להישאר אצלך בלב. כל בוני הבמות נמלטו. חלקם הצטרפו אל המרד, חלקם ברחו לשדה. יונתן אמר לי. הוא ואנשיו עזרו למסכנים לברוח בנות קורבן חף מהאשמה הוצא להורג. ובועז? ויוסף גם הם ברחו. עכשיו חיילים בונים במה. פנה עם המרד. שמחי, זקנה, שמחי, כי זה הרגע העם אמר את דברו. אני קצתי. קצתי מעוני, קצתי מרעב,
קצתי מלפחד לשמור על לשוני ולהסתיר את גופי. אני ממהרת, וגם אני אלך עכשיו לפרוק את זעמי על שעצרו את ירובעם. צודקת היא עסקה. המלך הוא אכזר ולא לנו לעצור את הגברים מלהפילו. עם כל החרדה שאוחזת בי, גאה אני ביונתן כי לא משפילו פה. אך אם ימותו, מה יהיה עלינו? יש בי תקווה לחיים טובים יותר, ואני נחושה לשאת את מה שיביא הגורל. רואה אני כאחרי חלומות בעלך את חולמת, ואיך לא? כשהמלך רק גוזל ואוסר ולא נותן לו שלום ולא תקווה. אני כמוה. לא מוכנה יותר לשאת השפלות יום-יום. לא נולדנו לסבול, לרעוב. לראות את בתי חלשה ובעלי מושפל. הבן שלך, האחד שחי. אף אל חנון ורחום לא היה גוזר חיים כה אומללים על אנשים חפים מפשע. את יודעת את חוסר הצדק שבארמון. את יודעת את השחיתות והכפירה. רק פחד עוצר את השלום. בנייך עם המרד. נגמר הזמן, אין יותר מה להפסיד, אין לך על מי להגן. אם כך, אמור גם אני את אשר על ליבי, ואזעק לשמיים כי אלוהים יעשה עמי היום צדק על שני בניי שהלכו קורבן על מזבח בת פרעה. השניים האלה נקמה נוקמים. גם אני מאסתי בחוסר האונים, ומוכנה אני לעשות מעשה גם בגילי המופלג. שנים שאני סופגת גזל ובוז מהארמון, אבל היום אני אומרת די! די! לנשק בני אפרים! לנשק! להפיל את רחבעם כי נפל הוא ולא הולך בדרכי האל! להציל את ירובעם כל עוד הוא חי! לנשק! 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 עצור אותך, רחבעם, אתה אינך יודע את האיש הזה, הבא את הצבא! כל גופך רועד, מאחר. הוא מת! מת האיש ולא בחרב! אין שום טעם במותו ובמות אמו! אם כך, ירק עלי גם אתה, כי פילגש אני, פילגש למלכה. מלכה, החורצת את גורלו של העם הזה בלי דף אף אחד. ראשו היה זקוף, והוא הביט בי כאוויר. לא היה מלבדנו איש במסדרון. דימיתי כי ישלח את ידו לצווארי, אך הוא ירק לי בפניי ואמר, פרוצה! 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 מלכה! אני אהבתי את האיש הזה, את ירובעם. אני ידעתי מאחר. לא סדין אדום היה עימי בבוקר ואילך מדרך. אהבתך לירובעם נודע בכל רחבי ירושלים, אך אני ביקשתי בלעדיתה. כי מכולם אני לוקח ורק לך אני רוצה לתת. כי את תצאי איתי למלחמה כגבר, ותאחזי אותי בין זרועותייך כאישה. שניתי אחריו. היום שחר, הלכתי לביתו. ימים רבים חיכיתי לשמוע את ליזך דבר אליי, לדעת כי שפה אחת אנחנו בדרך. המתפרצות כמו שדים מגרוני. חיכיתי שתשוב מאחר. אני שונאת את ירובעם. חיכיתי ושב מאחר. אני שונאת! אבד בי רחבעם, אינך רואה! מדוע רואה את כל גופי השנאה גואה בי ולא אוכל להכיל אותה? מאחר, ימים רבים חיכיתי ולילות. לא היה אדם אחד אשר הביט בתוך עיניי. והיום אלוהים גילה לי את פניו. אני שומע את ליבך פועם, וכל מילה שיוצאת מפיך שולפת מתוך ליבי חץ שנורא אליו להמיתו, וחי. חי אני לאחוז אותך בזרועותיי, מאחר. אהובה, מאחר, שובי אליי. אין בי כוח לחכות עוד. אל תלכי ממני, כי כולם הלכו ממני, כולם. אני שונא את כולם, את הכהנים, את הנביאים, את האספסוף הזה. אני שונא. גם אתה סובב בחדרים לראות אם מעדתי לתקוע חרב בגבי. אנחנו המלך. שלי, שכחת? כי המנצח טורף מזעמו. אתה המנצח, תשאל אותו. איגרת מאחיה השילוני. הוא יצא לשכם כדי לשים במו ידיו את כתר המלכות בראש המלך רחבעם בן שלמה. וגם כתב ברכה על ראשך רחבעם בן שלמה, ועוד הוסיף לאמור כי באסף העם יישא את דבר האלוהים. שא ברכה
המלך, ניצחת! ניצחתי. ניצחנו! הניצחונות והמפלות הם עניין ספרים. ליבי מר. עת לכל דבר המלך. כן. כן. לך אל המלכה שלי. בסר לה את הצורה. אחת תאמר לה כי ניצחנו. גם בעיניה לניצחון מראה אחר. אני אשב מכאן ואחכה. אין זאת כל חוכמתי, וגם אותך על הרקע. מה הדבר אשר לו אני יושב ומחכה שלי? אחיה שילוני יבוא עד אור שחר. אמת, איך שכחתי. אתה מחכה לאור השחר. לבדי. נופלת על ברכייך, חזרי על עקבייך. אהובייך מחכים. את מקנה. עינייך כאובים. שמחי! מתמיד ביקשת לקחת את הכיבוש של ירבעם ממני. וכך, במקום עץ אהבתי, הקמת לחץ אחר אשר יישא את נבלותך משחר הדרך. היום אני נוקמת. גרוע מכך. בני יתחבר אל זונה מעמידה פני גבירה. על מה תניפי נקמתך? הנה גופי. סירך הוא אין בי פחד. חסכי מילים. ירבעם לא פה להקשיב. מה לך מרד? מה לך בדוד? פשעי המלך או ענות העם. אלה גברים נשואות למרד, ואיננו נשואות אל הגברים. עינייך! בת בלבושת! גם עינייך! לא על המרד את נושאת עיניים, אל בנך! ברוב כשפים שבית אותו, הילפת אותו לדעת, כי אתה שר, והפוקד, והצעות חמץ, ואתה אל, והאישה, והבנים, אך השבוע התפרץ עליי למקילו! טירוף נשקף עליי מתוך עינייך. ולא אמר לך אלון בשכם, מכרך על צווארי חבל תליינים? למה רועדות ידייך? פנייך חברות? כך תנהג אישה אשר ביקשה להיות גבירה? וחמד את הארמון, עינייך כבר ראו את הנערות הסולבות סביבך, את עלותך אל הכיסא לימין המלך, אך לא לעודך בנך ירבעם. לבוקר! מן המתים קשקצה! בלמת תבואי! קראי לתליינים! לא עת לקרוא בקול גדול! לא בין כותלי ביתך יושבת את! כי בנך אמר. מי? מה חפץ יש לי בה? כלום הצבא! מה אינכם תולים אותי עם שחר? אחד נכנס בלב המלך? אם לא ניצוץ היה לעם הרב הזה. גופי תלוי גבוה מעל בימות ההכתרה. יהיה ניצוץ. זה אתה. ירד לשכם, האיש אשר בהבל פיו ניצוץ, וכמה בערה תכבה. אין איש על פני האדמה אשר יוכל לכבות. חוץ מהאיש אשר הבהיר אותה. צרועה, אחיה שילוני ירד היום לשכם לשים במו ידיו את כתר המלכות בראש המלך רחבעם. מלך ישראל ויהודה! חלומת חלומות. אלוהים מנסה אותי בביוטי צל מוות. בני ירבעם לא הפקיר אותי למות. אחיה שילוני, אור השמש,
נפץ את אפלת הלילה הארור הזה ופקח את עיניי, כי חושך מסביבי ואני עיוורת. ולעודך את אחיה השילוני בחדר זה, את עצמי עיניים? צפה הרס! איך את מעיזה לשאת את שם הנביא על שפתותיו? הנביא אשר הכתיר את בני! אתה כבר! היום הזה טיפי מבין שפרה עניינים בין ארץ בני אדם. משקרת! תם! נשלם! כל הנביא נשמע בהר אפרים. הדגלים נפלו, החרבות הושבו הנה דנן, ורק העם נאסף ברחובות, ועוד מעט תרעד הארץ מנקמת העם באיש אשר בגד באלוהיו ובארצו. וכי נפשי, אני יודעת מה מראה פרטיים בית יחושו כרומו, ועוד יישא אותי ירובעם את רגליו לנוס. הקיץ הכס! ועוד יסחוק בתוך עיניו, לא שלווה בקצות הפה, לא אומץ ברגליו. את גופו הרם והמוצק יאכלו אותו להם. רוח לא תנפו בצערה בארץ חרון. רקב יהיה בתוך שקם. רקב יהיה בשפתותיו, אשר נשקו את כל גופי, בתוך ידיו, שהחזיקו בי, בתוך עיניו אשר אהבתי. מת זרועה! מת האיש, מת ירובעם, מת! גם היום גברתי עלייך. אין בך כוח לשקר לי עוד. בכי פרוסה, בכי, פתיה. את חשבת כי אבגוד בבני, ואת ניסית אותי באחיה השילוני. המרד לא ייפול. אחיה השילוני יוצא עם ירובעם בראש צבאות האלוהים למחץ את בית דוד. אחיה השילוני דורש לראות את פני פרעה. אשקר לכם, בגרתי כבר למצוא שמחות במלחמה. שמעתי את העם זועק, תן שלום המלך. הלכתי אל המלך, אולי יתה לי אוזן, אולי לא ישפך אדם. תבכו רעי, אכזר המלך, אכזר מכל המלך. היום אני יודע, לא נוכל לברוח עוד מפני המלחמה. אם נחמוק, הוא יוצאנו אל שדה הקרב. בכו נשים, בכו, כי לא טובה המלחמה עלינו, אך אין מנוס ממנה. לא אבכה, לא שולחים גברים לקרב בעיניים דומות. למען ילדינו אומרת, ואין לשוב ממנו. מה מספר האפרתים אשר ישביעו את רעב עמך? ומי נתן בך את עזות המצח להמית גדודי בשר ודם בלא עיני דפף? אתה יודע מה פני המלחמה שלי? שר הצבא פוקד, ורק החרב, החנית והכידון אומרים דברים, רק שהלב גבו ומתו. קולך אחר פתאום. אתה מטיב לשכוח, דבר אל נכבדי אפרים. האם את איך מוציא את העם הזה להורג? אתה, ירבעם בן נבט, גמרת עומר לצאת אלי מלחמה. האם אתה מושך את כל העם הזה בזעמך רק כדי למכור נקמה של איש אחד? תמיד היית בוגד שמי. בוגד! מילה קשה יונתן, בטרם תכבדני בה, שאל את נפשך מי כאן הבוגד בבית הזה. יש דברים שאינך יודע. לא במועצת מלכות אני יושב. מהר, מה אלה הדברים אשר איני יודע? שמור על לשונך. קראו לארץ ברך, מלכת ישראל נמצאת עמנו פה.
המלך רחבעם נותן לכם שלום. שלום? בעיני בליעל? ואת נועזת לשאת בפיך דברי שלום, ועוד מלכך לאישה זקנה על שער החומה, ובכפה אין עוול. בושה! מי הזקנה אשר נקראת בשער החומה? מה עוד בדו באוזניהם לשקץ את מלך ישראל? חיות טרף! מוצצי דמים! לצורה! מה עללתם לה? לצורה שלום. עוד יש דברים שאינך יודע, יונתן. דברים על אימי! שמים ממני את ידיך. מלכני! דברים על קין, שלום למה המחיר אשר שילמה. ממך נטשה אותך ירובעם. על מה? כי אחיה השילוני הסיר ידו ממך. כי אחיה השילוני נתן ידו לרחבעם. כי אחיה השילוני ירד היום לשכם לשים במו ידיו את כתר המלכות בראש המלך רחבעם. והעם שומע על קולו של הנביא. ולמה תשאלו? דברי, אם יש משהו בפיך, דברי, אמרי אותו. שבילי אפרים ישרים. שובי לארמון מאחה. מה לכם ולאיש הזה? הוא חזר לארץ ישראל, לזרוע זרע של שנאה, לבוז לאמונה, לראות בתום. הוא מוליך אתכם שולל. נכבדי אפרים, המלך רחבעם ימלוך היום בישראל. אתם תיתנו למלך את מבוקשו, והוא ייתן לכם את כל מבוקשכם. מה מבוקשו המלכה? אז גירו בידיו את ירבעם, כי הוא בשל המלך! אין בכם אחד אשר ימין את ליבו? אין בכם אחד אשר יקום לירוק בפני בת התחנונים הזאת! טו! נבל! מחר ימשוך אותי, תתעלה אתה בשערי העיר! צרוע. מי? אחד משנינו הוא בוגר. אתם דברי עמי כי ליבי מלא על כל גדותיו. 10 שנים חיכיתי. 10 שנים צעקתי כי תשוב לפרוק את עול המלך. שבתי עמי. אל תשקר לי עוד. שבתי עמי. שבתי. ביצעתי את בית המלך. שבתי להיות איש כלבבך. איש אשר רוצה את אמו על המוקד. עם צו המרד הוא. לא פחדתי למות! פחדת אישה. פחדת. את אשר זעקת אליי שנאה ורצח. לא פחדתי למות. לא היססתי לעלות על המוקד. אבל באמונה. באמונה ירבעם. אבל למות למען תחליף את רחבעם באצילי מצרים. למות למען ינצח אל מצרי את אלוהינו. אחיה השילוני דיבר אליי. איש מצרי אתה! לא צדקתי שאמרתי שיש דברים שאינך יודע, יונתן. אל תעצמו עיניים נכבדי אפרים. ירבעם בן נבט הלך למלך ישראל כדי לקנות אותו בכסף של מצרים, אך מלך ישראל נהג לו. על זה אתם יוצאים היום למלחמה. שני, איני יודע מה הסוד שבדבריך, אך הי נפשי, חרבי יודעת להשיב דבר ברור. אם כה חרד אתה לעמך ולארצך, חרבך הולכת בדרך נלוזה. הנה דרכה. ארצות הארמים מלאות שליחי מצרים המבקשים לקנות את לב העם בכסף ובדיבורים, כי המצרים קונים את גופותינו להיות חומה בפני האשורים. המלך מבקש לדעת האם תסגירו את האיש הזה. דבר ירבעם, האם מצרי אתה? מצרי אני. הכניש מצרי אני. לפני עשור הרמתי יד במלך. אתם שומעים בני אפרים? במלך, בממשלתו, ביועציו, בהצליו אשר אכלו מכל מיטב הארץ. הרמתי יד לגדוע את הפשע ולהסיר את הגזל, אך לא לתת לאחיה השילוני את שלטון בארץ ישראל. על כן מצרי אני! מצרי אני! כי אם האיש אשר דובר בישראל על גוי קדוש, ממלכת כהנים, עברים, אני מצרי, על כי אני דובר עליכם. כי אם האיש אשר עוצם עיניים לראות את כל הארצות, עברינו, אני מצרי, על כי את שלום ירושלים אני רואה בעיר דמשק. אם אחיה השילוני אשר זועק, עם לבדד נשכון אנחנו, עברינו, אני מצרי, כי אני נושא עיניים ליצור בני ברית בארצות זרות, מן הפרת עד היום. רחבעם עברי, על כן אני מצרי. מצרי אני. 10 שנים ישבתי במצרים. בארמון פרעה רבים מצאו מקלט. צידונים, צורים,
בני דמשק וחמת, אתם מאמינים כי רק אנחנו גוי קדוש. העם לבדד ישכון, זאת התורה, אשר משננים בדמשק. כך חולפה חמת וצור, וככה כולנו עמדו לדעת. העם לבדד ישכון, וישראל יטיבה לשנן. באחיה דיבר. אלוהי צבאות, שלח ברק והכה בליבי, כי בני יוצא היום נגדך, האלוהים. מה איתכם, נכבדי אפרים? איש מצרי הוא ירובעם, כי הוא קורא לנו להיות עם ככל העמים, ולא לשאת מחלצות של קודש. עברי הוא ירובעם. עברי! בפתיכם פתגם יפה שני, אתה אינך שולף לשון לחלץ אותך מהצרה. למה נשכב הפחד מעיניך? מה ניחשת? גורלך נחרץ. תרפה ממני ואל תפתח במרד והוא מוכתח בדם אדם. דם בוגד. לא בוגד אני. כל מה שאני אמרתי יצא מפיך רק אתמול בבוקר. על מה אתה נקי ביניהם ואני מוכר כבן בליעל? מה אתה גיבור ואני בוגד? הלוא אתה הוא האיש אשר יצא כנגד המרד ואז זכו רגליך בארץ אפרים. על גחוני יצחק מול רחובעם אתה צעקת. ולא אמרת שאין לך עוז להוציא אלפים לשדה הקרב? ולא שכבת עם המלכה? תהרוג אותו! חיות! מה היה יונתן? צא אדם! צא לאנשיך, לך לבימות המלך ותעשור את הנביא! אין אלוהים בלבבכם! סורים מהדרך לך אתם פוסחים! לא סרתי מהדרך, ולא אסור ממנה. צווה על אנשיך להרוג אותי, כי אני צעקה אשר תיתן עדה באפרים, איש מצרי אתה! לנשק! ויהי בימים ההם, וגם בעת הזאת, ותקם קרישה בתוך אנחנו, אנסמבל השואף להצגה, ותאמר, נעשה תיאטרון גדול מן הפחד, ונראה להם מי המלך. ותיתן בנו אמונה גדולה, גדולה מרחבעם, ואף כי חסר לנו כתר, כבדים היינו בטקסטים,
בקולה המנחה שב היה למרוד, כי למדנו שהצדק הוא דבר המלך וגם דבר הבימאי. ואכן, אם בחזיון הייתה מלכה פורצת ובעל חלומות מצריים, את היית לנו הדרך הישרה, גם אם היא משונה מאוד. אשרנו שזכינו לעבוד איתה, גם כי אמרת לנו, למען תיתן שיחה, הווה את הנפש, ולא חסכת ממנו לא גערות ולא חינוכים. ובסוף, בין מלכים ומרדים, בין עקרבים וכספים, את, קרישה, היית המלכה האמיתית. תודה מאוד לכם. כולנו משתמשים בהדחקות כאלה או אחרות ביום-יום. ולי היה מאוד ברור שאם אני הולכת לביים את המחזה הזה, אז אני מורידה את ההדחקות שלי. ובעצם אני שופכת את כל מה שאני מרגישה לתוך היצירה הזאת. וזה מאוד לא פשוט. מצד אחד זה הרבה יותר נכון להוציא את זה ביצירה מאשר להוציא את זה ביום-יום. מצד שני, זה להתמודד באופן מאוד ישיר עם דברים שלפעמים עדיף להדחיק. ומצאתי פה חבורה של אנשים שפשוט התגייסו לתוך הוויז'ן שלי והסכימו להיות חלק מהדבר המאוד לא פשוט הזה בתקופתנו, לעשות מלהתחיל בכלל בחומרים הללו ולגעת בכל הנקודות הכה כואבות. תראו, אנחנו כולנו אנשים נורא מצחיקים, אתם לא מבינים כמה אנחנו צחקנו בחזרות האלה. יש במחזה הזה 2.5 רגעי הומור. אנחנו לא עושים מחזות כאלה בדרך כלל. והמחזה הזה אי אפשר לעשות אותו אחרת. לכן אני רוצה להודות לכם מעומק ליבי, כי זה שאתם הייתם איתי לצידי ואחריי ולפניי